What time it begins?
צהריים טובים מהמרכז הרפואי שיבא תל השומר לנשות הפרלמנט של דרום פלורידה. שלום גם למאזיני התוכנית פעמיים קפה ועריכתה והקשתה של רוני שוורץ מילוב ברדיו קסם 106 FM. ערב טוב פה בישראל חברות הפאנל המיוחד שלנו היום, פרופסור גליה רהב, פרופסור גילי רגב יוחאי ודוקטור גליה ברקאי. שמי יואל הרבן ואני מנהל את החטיבה הבינלאומית של המרכז הרפואי שיבא תל השומר. לפני שנתחיל, אני מבקש לתת את רשות הדיבור לגברת אורית פייגלמן, יושבת ראש הפרלמנט של נשות דרום פלורידה. אורית, בבקשה. בימי רביעי, בהם ערכנו מרצים מהשורה הראשונה. אני רוצה להודות לחברות ההנהלה של הפרלמנט הנשי, ויטה גופמן, ענת גולדשטיין, לא יודעת למה זה יצא לי מהווידאו, שרה אברהם ורונית סמיילן. המפגש היום הינו מפגש משותף של הפרלמנט הנשי ורעות, תודות לאורלי קרמון מאורקה על הפרסום וכמובן לבית החולים שיבא. אני רוצה להודות באופן אישי לענת גולדשטיין, חברת ההנהלה, שהיא גם סגנית יושבת ראש המועצה של פלורידה, של American Friends of Sheba Medical. אני רוצה כמובן להודות ליאיר יצחק, שדיבר איתי בשבוע האחרון, וגרם לכל המפגש המדהים הזה להתבצע. חלק מהאנשים קיבלו לינק מוטעה, אז יכול להיות שהם יצטרפו בהמשך. אני רוצה להודות לרופאות המדהימות שנמצאות בקו החזית. הם פינו זמן יקר במיוחד עבורנו. שמותם של כולם זה גליה, גליה וגילי, כולם מתחינות באות ג', כנראה שנועדתם להיות גיבורות, מהיום שנולדתם. אני רוצה לציין שפרופסור גליה רהב התבקשה על ידי חברת הכנסת מירי רגב להדליק משואה ביום העצמאות, וכולנו מצדיעים לך ולצוות הרפואי על עבודתכן המסורה והדבקות במטרה תוך סיכון הבריאות שלכם. ולפני שאפנה את הבמה, אני רוצה להגיד לכם על כמה מפגשים שיהיו לנו בשבועות הקרובים. מחר רעות יארח את ניר דבורי, שידבר על הקורונה ושכנותיה של ישראל, ובשבוע הבא, בשישי למאי, אלון בן דוד ידבר על הקורונה ועל המתחם שבנו ליחידות המסווגות בשיבא. אתמול כולנו ניצחנו את יום השואה, יום השואה לגבורה, שנספו בהם 6 מיליון יהודים ועוד מיליונים רבים של אנשים אחרים שנצפו בעל כורחם, אבל ידענו, ידענו מי האויב ולמי, בנגד מי אנחנו נלחמים. אלון בן דוד ידבר על האויב, האויב הבלתי נראה שאנחנו צריכים להילחם. היום אנחנו נשמע על הפן הרפואי של המלחמה בקורונה, ובשבוע הבא נסגור מעגל ונשמע על הפן המקצועי מבחינת היחידות המסווגות של המודיעין. ועכשיו אליכן, צוות הרופאות המדהימות שלנו, אנחנו מחכות בקוצר רוח לשמוע את מה שיש לכם להגיד. תודה רבה. אורית, תודה רבה על הדברים. כעת אני אבקש מחברות הפאנל הנכבדות שלנו לשתף אתכן מעט מהעיסוק היומיומי שלהם כאן במרכז הרפואי שיבא, במיוחד בימים האלה שכל אחת מהן נמצאת בחזית המלחמה והטיפול בנגיף הקורונה. פרופסור רב, נתחיל איתך. האמת שאני כאילו חושבת לעצמי שאני רק רופאה של קורונה, כאילו בחודשיים וחצי האחרונים אני עוסקת רק כמעט בקורונה, קורונה, קורונה, ואולי שוכחת שיש משהו בנוסף.
באמת העיסוק הזה, ואני מוכרחה להגיד לכם, אני בדיוק באה לכאן משיחה שהייתה לי הכנה למסועה עם מירי רגב וביבי נתניהו, כן, והיה מאוד, היה נורא מרגש, במיוחד לראות את כל האנשים שהיו איתי שם, זה היה נורא מרגש, ואז חשבתי לעצמי שיש לי, לי אישית, נורא מחבר אותי כל הקטע של השואה, כי באמת אני דור שני של ניצולי שואה מאוד מאוד קשה, והמשפחה שלי, הסבתא שלי ואבא שלי, נשארו בחיים בשואה רק בזכות הרפואה. ואני גדלתי שאו שאני רופאה או שאני לא חיה, זה היה המוטו שלנו. וכן, והנה אני חיה, ואנחנו כבר ארבעה דורות במשפחה של רופאים, והקטע שלה, באמת עכשיו של הקורונה, זה גם, זה כאילו המשך שלי של השואה, כמו שאת אמרת, גם אתם אמרתם קודם. השואה כאילו הנראית, השואה לא נראית, שתיהן שואות. אני חושבת שעכשיו אנחנו, למרות שזה שואה קשה, אנחנו, יש לנו לפחות יותר, יותר אמצעים, אני לא אגיד שיש לנו הרבה תרופות, הרבה חיסונים, אבל בכל זאת אנחנו קצת בעמדה אחרת, אני חושבת. אז בשבילי אישית זה באמת מאוד, מאוד מקשר אותי. עכשיו באמת מה שאנחנו עושים ב, כאילו בחודשיים וחצי האחרונים, אני מרגישה באמת שאני כמו איזה ציפור שנדה מדבר לדבר, כל רגע אנחנו משנים את, את הפוקוס שלנו, שזה גם נורא מעניין, אז אם בהתחלה באמת היינו בעיקר בפוקוס של להקים אתר חדש לחולי קורונה, שיהיה לכל החבר'ה שמגיעים מהספינה, מיפן, איפה להיות, אז אחר כך זה השתנה לקטע של לארגן את הבית חולים, לראות מי החולים שמגיעים בחדר מיון, ולטפל בהם. למעשה בהתחלה זו הייתה מחלה נורא קלה, ויותר היה התארגנות מאשר באמת טיפול, והיום למדנו באמת להכיר מחלה חדשה, שהיא מחלה מתעתעת בצורה לא נורמלית. כל מה שאני אומרת לפני שבוע, היום אני משנה, כי באמת אנחנו לומדים מחלה חדשה שאנחנו לא מכירים אותה, זה ממש לא שפעת, זה מחלה שונה מבחינה קלינית, זה מחלה שונה מבחינת הידבקות שלה, זה מחלה, כאילו הטיפול נמרץ, החולים שנמצאים בטיפול נמרץ, זה חולים קשים ביותר, אנחנו מנסים כל מיני טיפולים, אבל להגיד לכם שבאמת אנחנו יודעים שיש טיפול באמת מוכח למחלה הזאת, אני לא יכולה להגיד את זה. כל הקטע כמובן של מה שקורה במדינה, בסדר, אנחנו נפתח את זה, אולי אני אתן גם לשאר החברות שלי, גם לדבר על הפן שלהם, ואנחנו נמשיך אחר כך לדבר. תודה פרופסור רגב יוחאי, קצת על מה שאת עושה, לפני שנצלול לשאלות. כן, אז אני מנהלת היחידה למניעת זיהומים, למניעת ובקרת זיהומים, ובעצם אחראית על איך מונעים כזה דבר, ואולי זה בעצם הבסיס של מה שעושים במניעת זיהומים, ועם זאת, באיפשהו בינואר, כשהתחיל הסיפור באוואן, התחלתי להבין שזה הולך להיות בקנה מידה כזו, ההבדל בין הדיבורים שלי ובפועל שאמרתי, זה מה שהולך להיות, וממש אמרתי את מה שקורה עכשיו, לבין ההבנה והאמונה שזה יקרה, המרחק היה גדול. זאת אומרת, הייתי אפילו ברמה של מתבדחת עם הבן שלי, שטוב, אני עכשיו עוד יכולה, הבן בן ה-18, שכבר אי אפשר לחבק ולנשק אותו, הייתי ככה מתנפלת עליו ואומרת לו, עכשיו אני עוד יכולה, כי עוד מעט נלבש כולנו מסכות ואני לא אוכל לעשות את זה, וזה היה מין בדיחה, אבל, וזה בסוף הנה זה קורה, וככה כל מיני דברים שככה אמרתי, טוב, אם זה ועוד זה ועוד זה, זה מוביל לזה שהולכת להיות פנדמיה, וזה עדיין לא נתפס, ואני חושבת שזה ככה היה הדבר המלווה העיקרי של כל ההתחלה של האירוע הזה. והיום אנחנו בפנים, ובאמת כמו שגליה אמרה, בכל הפנים, אני חושבת שאחד הדברים המאוד אופייניים זה שאנחנו כל הזמן צריכים לשנות. ובמניעת זיהומים, כשאנחנו גם עם אחיות שמאוד, יש נהלים ועובדים לפי, מאוד, הכל צריך להיות נורא נוקשה ונורא מוסדר, ופתאום להגיד להם, לא, הנועל של אתמול זה כבר לא הנועל של היום, ומחר זה עוד פעם משתנה, ורגע, פה מותר לנו ככה, ועכשיו זה היה נורא נורא קשה ומאוד מבלבל, אבל זה היה חלק מאוד חשוב, באמת כל הזמן להיות דינמי ולהבין שדברים משתנים ולחשוב על מה הולך להיות מחר. וגם היום, אם אנחנו קודם היינו עסוקים בהכנה ובהקמה, היום אנחנו עסוקים באיך חיים לצד הקורונה. כי זה כנראה לא הולך לעזוב אותנו כל כך מהר, ואנחנו נחיה בין גלים לגלים כאלה, וצריך לחשוב איך באמת אנחנו מצד אחד מצליחים לשמור על איזושהי שגרה,
ולקיים בית חולים מתפקד עם אנשים שמגיעים עם התקף לב ועם המחלות האחרות, הלא קורונה, לצד זה שיש הרבה קורונה ויהיה יותר קורונה. ואני חושבת שזה כרגע האתגר הגדול שאני והיחידה מתעסקים בו בעיקר, לצד החולים וכל הדברים האחרים שהם מאוד מורכבים. אבל נמשיך אחר כך לפתח, כן. תודה, פרופסור רגב יוחאי. דוקטור ברקאי, מה בפיך? טוב, אז אני באה ממקום קצת אחר. אמנם גם אני מומחית למחלות זיהומיות, ואני מנהלת את היחידה למחלות זיהומיות בילדים, אבל כמו שאתם כבר בטח יודעות, ילדים זה לא כל כך הסיפור במגפה הזאת. היו לנו ילדים וטיפלנו בילדים, אבל הילדים חולים יותר קלים. עכשיו בכלל עולה השאלה אם הם יכולים להדביק את הסביבה שלהם באותה מידה, עוד אין לנו תשובות על הדבר הזה. אבל בעצם התפקיד השני שלי כאן בבית החולים הוא זה שבא יותר לידי ביטוי בתקופה הזאת, ובאמת העסיק אותי מאוד. אני אחראית בתוך המרכז החדשנות על התחום של טלרפואה. טלרפואה הוא בעצם שימוש בטכנולוגיות כדי לתקשר עם חולים שלנו מרחוק, משהו שהוא קצת נגד ה-DNA שלנו כרופאים, אנחנו אוהבים לגעת בהם ולטפל בהם מקרוב, אבל בעצם כבר בשיבא עוד לפני הקורונה הבנו שיש הרבה פוטנציאל בפיתוח של טכנולוגיות כאלה כדי לשמש אותנו ולתת שירותים אפילו יותר טובים. פעם ראשונה שבעצם היינו צריכים להשתמש בטכנולוגיות של רפואה מרחוק כדי לטפל בחולים שהם כאן מאושפזים אצלנו בבית החולים, זה היה שינוי קונספט. וכמו שפרופסור רב, גליה רב אמרה, הכל התחיל אצלנו כשהוחלט להביא לישראל את הישראלים ששהו על הספינה, על הדיימונד פרינצס, כשעוד לא הייתה קורונה בארץ, ואנחנו הבאנו את הקורונה לארץ. ואז כולנו התגייסנו בתוך 3 ימים לבנות מתקן, כל אחת בתחומה הייתה צריכה לתת את האינפוט שלה, ובעצם האתגר שאני קיבלתי שם היה להקים מחלקה שבה נצליח לתת שירותים רפואיים ברמה גבוהה, אבל עם כמה שפחות מגע אנושי, כדי להגן על הצוותים שלנו, כדי שלא ידבקו במחלה. כמובן, המתקן הזה היה גם נפרד מבית החולים, והיה מבודד כדי לא לחשוף חולים אחרים. מאז אותו מתקן שבנינו, ובאמת זה היה, בעיניי זאת הייתה גם הזדמנות מאוד גדולה, כי זה היה אתגר גדול, אבל בעצם הבאנו את כל הטכנולוגיות שכבר הכרנו, והרבה ידע גם בתחומים האחרים, והבאנו אותם לידי ביצוע בצורה מאוד מאוד מהירה, בפריסה מהירה. זה היה נקודת מבחן, לראות אם באמת המטפלים יצליחו להשתמש, המטופלים יצליחו להשתמש, האם בכלל זה יהיה אפקטיבי ונוכל לנהל ככה חולים. אז זה היה האתגר הראשון, לנהל חולים שהם בתוך שיבא, על ידי טכנולוגיות של רפואה מרחוק, שאני צריכה להגיד, השתמשנו בטכנולוגיות שונות לתקשורת, לניטור, לבדיקה גופנית, כמעט כל הטכנולוגיות הן ישראליות, וזה אני מאוד מאוד גאה. אז זה היה הדבר הראשוני שהקמנו, מאז שיבא מאוד גדלה ביכולות שלה לטפל בחולים, הוקם פה בית חולים שלם, בניין שלם שמטפל בחולי קורונה, וחניון תת-קרקעי שהוסב להיות טיפול נמרץ מאוד מתוחכם לטיפול בחולי קורונה, ומחלקה פסיכיאטרית, ומחלקה שאפשר להשפז ביולדות ותינוקות שהיא נפרדת, וכמובן אופרציה שלמה של איך להפריד בכל מתקן, בעיקר במיון, אבל בכל מתקן חולי הקורונה מהחולים האחרים. אז זה היה מאמץ אחד. אבל כשהתחילו להגיע חולי הקורונה, הבנו שצריך לייצר עוד מאמץ, והמאמץ הוא איך אפשר בעצם לאפשר למטופלים שלנו להמשיך לקבל שירותים, למרות שהם לא יכולים לבוא, כי יש סגר וחלקם חולים ולא יכולים לצאת. אז מאמץ אחר שעשינו כאן בשיבא היה תוך 10 ימים לפרוס פלטפורמה של טלמדיסין, של רפואה מרחוק, שתאפשר לכל המטפלים פה כמעט, לתת שירותים מרחוק לאנשים שהם בבית, בעצם לייצר ביקורי וידאו במקום ביקורי מרפאה, וככה לא להפסיק למטופלים שלנו את הרצף הטיפולי. אז זה היה מאמץ נוסף שעשינו. ומאמץ שלישי זה בעצם לבנות תשתית שתאפשר למטופלים להיות מאושפזים בבית תוך שימוש בטכנולוגיה, באפליקציה שאפשר יהיה למלא בסימנים חיוניים, לתקשר עם המטפל. אז בנינו תשתית כזאת, שאני שמחה להגיד שאנחנו לא השתמשנו בה, אבל משרד הבריאות מאמץ את אותה טכנולוגיה עם אותה חברה, עם אותו מודל בעצם, ויאפשר לקופות החולים בעצם לתת את השירותים האלה מרחוק. אז זה ככה עיקר המאמץ שעשינו, ובעצם בתחום שלי, של רפואה מרחוק, כל המשבר הזה, שהוא משבר גדול ומאוד מעסיק אותנו, היה הזדמנות גדולה לפרוץ ולתת לאנשים להתנסות בטכנולוגיות האלה ולראות שזה לא כל כך נורא.
אז היום כולכם מכירים את הזום וכולנו מדברים בזום, אבל בתחום של רפואה לקחנו את זה כמה צעדים קדימה. תודה רבה לכם, חברותיי. כעת אני אבקש לצרף אתכם ולאפשר לכם לצפות בקליפ קצר על העיסוק שלנו פה בשיבה בעולם הרובוטים יחד עם יחידות צהל השונות. אנחנו מנסים למצוא להם פתרונות ברובוטיקה, איך לשמור על קשר עם החולים, אבל קצת מרחוק כדי באמת לסייע לצוותים הרפואיים. הידע ברובוטיקה אנחנו יודעים, יש לנו תעשיות ביטחוניות וגם אזרחיות מאוד טובות במדינת ישראל, ואנחנו מנצלים את כל, את כל הידע הזה ואת כל היכולות והפתרונות כדי לתת להם מענה מיטבי. המטרה הייתה לבדוק טכנולוגיות רובוטיות מתקדמות ולראות האם יודעות לתת פתרון לחסרים שאנחנו נתקלים בהם בעבודה כאן, כמו למשל צורך לחסוך הכנסה של אנשי צוות לאזור מזוהם, שיפור יכולות תקשורת ולנסות לבצע מטלות רגילות שאנשי צוות מבצעים במקום להכניס את המתים. אני מקווה, אנחנו מקווים שהיכולות האלה של רובוטיקה בכלל ייתנו מענה וישפרו את הדלתא שקיימת בסביבה המוגבלת שאנחנו עובדים כרגע לסביבת השגרה שאנחנו רגילים אליה, ועל ידי כך בעצם לשפר את יכולות הטיפול ואת המענה שאנחנו נותנים לחולים ולצוות. ומה שעשינו יחסית בצורה מהירה, לקחנו את אחת הפלטפורמות של החברה, עשינו לה הסבה תוך כדי עבודה משותפת עם הרופא הקורונה, עם אותם הרופאים שנכנסים למחלקות הקורונה, כדי לתת להם את המענה המהיר ביותר והנוח ביותר לטיפול בתוך המחלקה. המטרה המרכזית של כולנו היא צמצום חשיפה ובקרת זיהומים של הקורונה מתוך המחלקה החוצה. ועל ידי כך שאנחנו משתמשים בפלטפורמות רובוטיות, אנחנו בעצם חושפים פחות הצוות הרפואי לווירוס ובעצם לפוטנציאל סכנה. אני מבקש לפתוח את השיח שלנו עם שאלה מאוד רלוונטית ומעניינת לשלושתכן. היא שאלה מעט אישית, אז תנסו להתייחס אליה בכל זאת. חיה שואלת אתכם, חברותיי, האם אתם מצליחות לישון בחודשיים האחרונים, ובכלל, מה עובר לכם בראש, ומה מטריד אתכם בימים האלה? אז לישון ממש ממש לא. אני חושבת שעד עד שבוע האחרון, אני לא ישנתי אולי יותר משעה בלילה, ממש התרגלנו, אבל האמת שזה המקצוע שלנו. כל התורנויות, כל השנים וכו', התרגלנו לא לישון. אז ממש מעט שינה. מה מעסיק אותנו? האמת שאני כל הזמן חושבת רק על החולים, על איזה טיפול לתת, איך נמנע, איך... אני כמובן כל כך מתגעגעת לנכדה שלי, שאני לא רואה אותה. הילדים שלי גם, זה קשה, זה מאוד קשה לא לראות את המשפחה כל כך הרבה זמן, זה כבר איזה חודשיים וחצי, כשעשו לי את הטקס של המשואה, אז הם הגיעו, וזה היה לי כזה כיף, זה היה כל כך, אבל נורא קשה לא לראות, אבל למזלי, אין לי זמן לחשוב על זה. זה הקטע. כן, אני גם אגיד שהשינה, האמת שזה הדבר הכי שקשה לי איתו, כי פשוט לא ישנתי. זאת אומרת, זה התחיל, שוב, אי שם בפברואר, כשהתחלתי להבין מה עומד לפנינו, ואז היה, אני ישנת רק שעה, אני ישנתי שעתיים בלילה, אני מודה, אבל ממש הסתכלתי על זה, וכלום, לא, כל פעם חיפשתי איזה לילה שבו אני אשלים שינה, וזה לא קרה, ובמעט שינה שהייתה, אז היו לי סיוטי קורונה, מלילה אחד חלומות, אני יכולה לשתף, זה היו חלומות ביזרים, מצפרדע משונה שהופכת למפלצת, היה לי חלום אחר שפתאום יש אזעקה, ואני רצה כזה כמה מהר צריך להיכנס לממד, ואז אני אומרת, רגע, אבל זה אזעקת קורונה, לאן רצים באזעקת קורונה? כל מיני דברים נוראים, ובאמת המחשבה הייתה על מה עושים, ואיך מתמודדים עם זה, ואם זה באמת יקרה, וזה באמת הולך להיות כמו שאנחנו חושבים, ובינתיים בארץ אנחנו לא בניו יורק ולא באיטליה, אנחנו באמת במצב מדהים, אבל הלילות עדיין, אני כבר גם ישנה כבר יותר, כבר מצליחה להגיע לחמש שעות בלילה, שזה יפה, אבל המדהים הוא שכנראה האדרנלין שם זורם, משהו שאתה לא מרגיש את זה, שזה היה לי ממש מפתיע. זה אפרופו השינה, כן.
אז אני רוצה מאוד להזדהות עם החלק שאמרתם, שבאמת כשמאוד מאוד עסוקים, דווקא מבחינה פרדוקסלית יש פחות דאגות. כי אני, לפחות בתקופה הראשונה שאצלי הייתה יותר אינטנסיבית, אצלי עכשיו זה קצת יותר רגוע, אז הייתי כל כך עסוקה כל הזמן, שלא התפניתי לחשוב על מה קורה בחוץ. אני בחלק מהזמן הרגשתי שאני בעולם מקביל, קורים שם כל מיני דברים, אנשים נכנסים לסגר ויוצאים ומשפחות וסוגרים את מערכת החינוך. יש לי ילדים גדולים, הם כבר לא במערכת החינוך, אז זה פחות בעיה להם, אבל אני הרגשתי שאצלנו יש לי המון מזל, כי אני נורא עסוקה כל הזמן, ויש לי עבודה, ויש לי מה לעשות, ויש לי למה לדאוג. מהרבה בחינות, אני בת מזל מהבחינה הזאת. דווקא אני, כשכבר בהתחלה זה היה יותר אינטנסיבי, כשכבר הגעתי למיטה, הייתי נופלת כמו בול עץ, והייתי נותנת ככה כמה שעות שינה טובות. עכשיו, כשזה יותר רגוע, אז השינה היא דווקא פחות טובה, ואז הדאגות ככה עולות באמצע הלילה. מדי פעם אני מתעוררת באמצע הלילה עם כל מיני מחשבות על לאן זה לוקח אותנו, המקום הזה. תודה. פרופסור רב, ענת שואלת, האם ניתן להשתמש בנוגדנים המופקים מפלזמה של מחלימים כחיסון מניעתי, והאם ניתן לסמוך בוודאות על תוצאות של בדיקות סרולוגיות? אוקיי, שתי שאלות מצוינות, שכמובן התשובה הזו שאנחנו לא יודעים אותה. אז גם התשובה מצוינת. ככה, בואו נתחיל עם הקטע של נוגדנים. תראה, אני חושבת שזה מעניין, אני חושבת שזה חשוב לבדוק את זה, אבל אני חושבת שנורא חשוב לעשות את זה במסגרת של מחקר, כי אחרת לא יהיה לנו תשובות. אז עושים את זה בכל מיני מקומות, גם אצלנו, הרופאים. האמת שאנחנו נמצאים במצב שגם אף פעם לא היינו במצב כזה, שבגלל שהמחלה היא, במיוחד החולים שנמצאים בטיפול נמרץ, זה חולים מאוד קשים, שאין, כאילו, שהרופאים מתוסכלים כי נורא רוצים לטפל. אז מנסים כל מיני טיפולים שבאמת בימים כתיקונם, אנחנו לא נותנים סתם ככה טיפולים, אלא באמת במסגרת מחקר. אז אנחנו גם עומדים על זה עכשיו, שאנחנו ניתן את הטיפול בנוגדנים במסגרת מחקר, שנראה אם זה עוזר או לא עוזר. אז אני לא יכולה להגיד לך שזה עוזר. נכון שיש כל מיני תיאורים אנקדוטליים שזה עוזר, זה, אבל אי אפשר לדעת. עכשיו, לגבי הסרולוגיה, אז תראי, זה נכון שבדיקה סרולוגית, כמו שאנחנו יודעים מזיהומים אחרים, היא בדיקה טובה בדרך כלל, היא בהחלט אומרת לנו, למשל, מישהו היה לו חצבת, הוא מפתח נוגדנים, ובדרך כלל הוא מחוסן. עכשיו, אנחנו לא יודעים בדיוק בקורונה מה בדיוק קורה. אנחנו מנסים, אתם יודעים שקורונה זה וירוס מאוד שכיח, שאני לא מדברת על ה-COVID-19, אבל קורונה זה וירוס שעושה הרבה פעמים זיהומים במערכת הנשימה, בילדים, באדולסנס וכו'. ואם אנחנו לוקחים את הבדיקת הנוגדנים שמתפתחים המחלות האלה, יש התפתחות של נוגדנים, אבל הם לא נשארים לתקופה ממושכת, וכן יכולה להיות הדבקה נוספת. אני לא יודעת אם אפשר להגיד שזה אותו דבר ב-COVID-19, כמובן עושים הרבה עבודות על זה, אבל אני חושבת שרק העתיד יגיד, יש אין סוף עבודות, זה גם אחד הדברים שנורא מאפיינים את הפנדמיה הזאת, שאני קוראת לזה אינפודמיה, שיש כל כך הרבה אינפורמציה, שזה התפרצות של אינפורמציה, שעל כל דבר אתם מוצאים גם את ההיפוך שלו, מוצאים אלף עבודות לכאן ולכאן, והרבה פעמים, כמעט כל העבודות שמתפרסמות הן עבודות שבחיים לא היו מתקבלות לפרסום, לא בתקופת הקורונה, זה עבודות שנעשות על מספר מועט מאוד של חולים, נעשות בצורה מאוד לא מתודולוגית טובה, אז לכן אני לא יכולה להגיד לכם שיש, לא, אני לא יכולה להגיד שבאמת הטיפול בסרום, בנוגדנים, הוא יעיל, כי עדיין אני לא יודעת, ולגבי סרולוגיה, עדיין אין בדיקה טובה שתבוא ותגיד, אכן, אתה מחוסן, אין בעיה. אוקיי, תודה. פרופסור רגב יוחאי, תמי מבקשת לדעת האם המסכות אותנו אנחנו עוטים, אכן אפקטיביות למניעת הידבקות. כן, זו שאלה בהחלט מצוינת, והתשובה אליה קצת יותר קלה. כן, למסכות בהחלט יש תפקיד. אנחנו יודעים שבכל דיבור, כשאנחנו מדברים אפילו, אז יוצאות טיפות קטנות של אירוזול שמופרשות מהפה שלנו, ואם אנחנו חולים, ואחת הבעיות במחלה הזו, בקוביד, זה שיש גם תחלואה אסימפטומטית. כלומר, בהחלט יכול להיות שמישהו חיובי לווירוס, ויכול להיות שהוא גם פולט את הנגיפים. ולכן המסכה הזו בעצם מונעת את העברה.
יש הרבה דיון על איזה מסכה היא הטובה יותר, האם זה מסכה של N95 שמונעת גם חלקיקים יותר קטנים ב-95%, לכן היא כך נקראת, או שאפשר להסתפק במסכה הזו. עקרונית לאנשים ברחוב כשמסתובבים בחוץ, אין ספק שאם כולנו נסתובב עם מסכות כאלה, אנחנו נמנע את זה, והמסכה תפקידה, כשאני אותה אותה, היא גם כדי להגן על סביבתי וגם להגן עליי. ולכן זה בהחלט חשוב. האם כל המסכות בעד, ויש היום כל מיני דברים, מה תפקידם? קשה לומר, אין ספק שהם לא משהו שעבר תקן ותקינה, אבל כנראה שכל מחסום שאנחנו שמים, יש לו איזשהו תפקיד. זאת אומרת, אני כן חושבת שעדיף להסתובב עם משהו, מאשר לא בכלל. ברור שאם המסכה הזו נרטבת, אז צריך להחליף אותה, ולא להישאר עם משהו רטוב. עוד נקודה אחרונה, זה יש את המסכות עם הפילטר, ה-N95 עם פילטר, זה מסכות נורא נוחות, כי אתה בעצם כשאתה עוטה אותם, אתה מרגיש כאילו להיות עם ולהרגיש בלי. אתה יכול לנשום הרבה יותר בקלות, הבעיה עם הדבר הזה הוא שאתה בעצם פולט את כל מה שיש לך, ואם אתה שוב בטעות חיובי ולא יודע על זה, אתה בעצם מסכן את סביבתך. ולכן אנחנו ברחבי בית חולים אוסרים על הסיבוב, הסתובבות עם המסכה הזאת עם השסתום, וגם היום בציבור המסר שלנו הוא לא לעטות את המסכה הזו, היא מסוכנת בעצם. כי אולי היא מגנה עליך, אבל היא מאוד מסוכנת לסביבה. לכן צריך בהחלט להקפיד על מסכות פשוטות, מסכות חירורגיות כאלה, כמו שאנחנו פה כולנו, ולדבר הזה כן, יש תפקיד כנראה. חשוב להגיד עוד דבר אחרון, אולי זה לא מספיק. זאת אומרת, אם כולנו נעטה מסכה ונגיד, עכשיו אני מוגן, הכל נפלא, זה לא מספיק, צריך לשמור על המרחק של השני מטר, וצריך לחטא ידיים, לחטא ידיים, לחטא ידיים, לחטא ידיים, זה כנראה אחד הדברים הכי חשובים, אולי הרבה יותר חשוב ממסכה, כי הווירוס הזה גם עובר דרך הסביבה, ואם אנחנו הולכים לסופר עם המסכה ליד אנשים, ונגענו בכל מיני דברים, ואחר כך גם אולי נגענו במסכה, או נגענו בפנים, לא עשינו הרבה. אז צריך לחטא ידיים, זה הדבר הכי חשוב, בנוסף למסכות. תודה גילי. יש, גליה, לפני שנעבור אלייך, יש גם פה בשיח הציבורי, וגם כמו שאנחנו רואים מהשאלות, עניין גדול מאוד לגבי האם ניתן לשחרר צעירים למקומות עבודה, ובעצם להתמקד באוכלוסיות שאנחנו כבר יודעים היום פה, הן אוכלוסיות הפגיעות יותר, החלשות יותר, למקד בהם את, את המאמצים, את המשאבים, ובעצם לשחרר את המשק להתחיל לעבוד, בעיקר את הצעירים. מה העמדה שלך בנושא הזה? אז שוב, זה נושא מאוד מורכב, ואני לא חושבת שיש גם אליו תשובה פשוטה, ואני גם לא חושבת שיש מישהו שיודע בוודאות. אני כן יודעת שמהרגע שנשחרר, ויש כל מיני אמירות שבואו נשיג את ה-herd immunity, נשחרר את כל הצעירים ורק נשמור על הקשישים, זה מאוד מסוכן לדעתי, והסיבה היא שקודם כל אנחנו אוכלוסייה מעורבבת, זה לא שיש קשישים שהם באיזה בית אבות, גם אנחנו בגיל 50, בגיל 60, זאת אומרת, האוכלוסייה היא מאוד מעורבבת, ואנחנו יודעים שגם אנשים צעירים יותר עם גורמי סיכון, מספיק שמישהו מעשן, או שמישהו overweight, ויש לו סיכון. ולכן, בהחלט אני חושבת שהדבר הזה של לשחרר את הצעירים הוא מסוכן, יותר מזה, אני חושבת שיש איזושהי בעיה בלהגביל את כל הקשישים, או להגביל, להגיד לאנשים, אתם עם לחץ דם, אתם לא יוצאים מהבית. אני חושבת שצריך להקפיד על השמירה, על המרחק, צריך לעשות את זה מאוד לאט ומדורג. שאלת השאלות היא ילדים, כמה ילדים הם מסוכנים, האם אפשר לשחרר לבתי ספר או לא, או באיזה קצב לשחרר, או איך לשחרר לבית ספר, אבל להגיד את כל הצעירים בוא נשלח ולא נורא יהיה herd immunity, אני חושבת שניסו את זה גם בכמה מקומות וראינו שזה לא עובד, אז אני לא בעד. תודה. דוקטור ברקאי, שאלה אלייך מסוזן, שרוצה לדעת האם המכשור הרפואי שהיא ראתה לאחרונה בסרטונים שלנו, לטיפול מרחוק, זמין לאנשים שחיים בארצות הברית. כן, אני מקבלת הרבה את השאלה הזאת. צריך להבין שמכשור לבד הוא חסר משמעות. אנחנו יכולים לשלוח כל מיני מכשירים לבדיקה גופנית או לניטור, אבל בעצם צריך שיהיה שירות רפואי בצד השני, שזה כמו שאמרתי גם קודם, הטכנולוגיה היא באה לעזור לנו לטפל במטופלים או להעצים אותנו בתקשורת עם המטופלים, בניטור של המטופלים. מכשור לבד, בלי מערכת שלמה, שמתאמת את הטיפול, שדואגת ללוגיסטיקה של זה, לתמחור של זה, להפצה של זה, היא לא שווה הרבה. אני חושבת שרוב המכשור שקיים אצלנו, קיים גם
בארצות הברית ובמדינות אחרות. בוודאי המכשירים לבדיקה גופנית קיימים גם בארצות הברית. החוכמה היא לייצר את כל הרשת הזאת שנותנת את השירות, את כל המנגנון שנותן את השירות, ולדעת איך להשתמש. ומה שאנחנו מאוד למדנו בפנדמיה הזאת עכשיו, זה איך להתאים טכנולוגיות מסוימות למצבים רפואיים שונים. איך אנחנו יכולים לטפל לעקוב או לטפל בחולים מאוד קלים, עם מעט מאוד ציוד, משהו שאפשר יהיה גם לעשות אותו סקיילבילי גדול ולהפיץ להרבה אנשים, איך אפשר בציוד יותר מתוחכם ויותר יקר ויותר מורכב לטפל במעט חולים יותר קשים, מה מתאים לחולים בטיפול נמרץ, הרובוט שמאוד משמש שם בטיפול נמרץ ופחות משמש במחלקה רגילה, ומה משמש במחלקה רגילה. ולכן אני חושבת שהידע שהצטבר אצלנו הוא קצת על איך מתאימים את הדברים השונים לסטינגס שונים, וגם לדעת לעמוד ולתת את הטיפול מהצד השני. הייתה שם שאלה מעניינת לגבי ילדים וגילאים. את יכולה להתייחס לנושא? כן, ראיתי שהיה כתוב שילדים קטנים לא נדבקים. אז לא, יש לנו הוכחה שילדים קטנים נדבקים. אנחנו יודעים כמה דברים על ילדים, והרבה מאוד דברים אנחנו לא יודעים. למשל, אנחנו יודעים שכרגע שאימהות שהן בהיריון וסביב לידה, באופן גס וכולל, לא מעבירות את המחלה לעובר שלהם סביב המעבר בתעלת הלידה, או במשך ההיריון. אנחנו לא יודעים מה קורה בתחילת ההיריון, נגיד, אבל סביב התהליך של הלידה, אנחנו יודעים שתינוקות לא נדבקים. אנחנו כן ראינו תינוקות מאוד קטנים, שנדבקו מהסביבה החיצונית שלהם, היה מאושפז אצלנו לא מזמן, תינוק מאוד קטן, בן 5 שבועות, והיו ילדים בגילאים שונים. אנחנו כן יודעים שהילדים הקטנים הם הרבה הרבה פחות סימפטומטיים מהמבוגרים. מעל 50% בכלל לא מראים שום סימני מחלה, או סימני מחלה ממש קלים ביותר, וזה משמח אותנו. עולה כרגע השאלה, ולגבי הילדים מתחת לגיל 8, הנתון שמוכר מהעולם הוא שבעצם כמעט לא דווחה תמותה של ילדים מתחת לגיל 9. יש מעט מאוד תמותה, וילדים קצת יותר גדולים, כמעט כולם היו ילדים עם מחלות רקע וגורמי סיכון אחרים. מה שעדיין באמת פתוח, וגם דובר פה קודם, זה כמה ילדים יתרמו להפצה של הנגיף הזה. בהתחלה חשבנו שאולי זה יהיה כמו שפעת, שבאמת הילדים הם באמת אסימפטומטיים, אבל מאוד מסוכנים, ולכן אנחנו כך דואגים שהנכדים לא יגיעו לסבים ולסבתות. היום מתחילות לאסף קצת יותר עדויות על זה, שיכול להיות שיכולת ההדבקה שלהם היא יותר נמוכה ממה שחשבנו, אבל אנחנו עדיין לא ממש יודעים עד הסוף. תודה. פרופסור רב, סלי רוצה מאוד לשאול אותך, מה הקשר שידוע לנו בין נגיף הקורונה למחלת ה-FMF, ואם תוכלי להתייחס גם באופן קצת יותר רחב לתרופות אחרות או לבעיות אחרות, כמו מלאריה, אבולה, מה העמדה שלך או הידע לגבי קיטרודה והמחלה שלנו? תראו, הקשר בין FMF לקורונה, אני חושבת שזה רק התרופה שקוראים לה קולחיצין. אני לא מכירה קשר אחר, אולי, אתם יודעים, אנחנו כל הזמן חושבים שאולי, אנחנו שואלים את עצמנו, למה אנשים מסוימים חולים כל כך קשה בקורונה, ולמה אנשים אחרים פחות? ואין לנו האמת תשובה על זה, ויכול להיות שזה כל מיני מדברים על לעשות בדיקה של הגנום. נכון, מסכימה איתך. אז אולי מוטציות שיש בהם FMF, אולי, לא יודעת, אני סתם אומרת. אולי באינפלמזום הזה, תגובה אינפלמטורית עם האנטי-אלואן. אי אפשר לדעת, אבל אז אני לא, אבל מה שכן, יש מנסים לתת הקולחיצין, קולחיצין זה תרופה נגד דלקת, ואנחנו יודעים שאחד השלבים של של המחלה הזאת, זה מחלה דלקתית עם שערה של ציטוקינים. אז יש שמנסים לתת את הקולחיצין, בכמה מחקרים אני יודעת שניסו לתת את זה, אני שמעת ששוב, זה הכל שמועות, שזה לא כל כך חזר, אבל אני לא חושבת שיש עדיין מידע על זה. אז זה הקשר שאני יודעת על קולחיצין, על FMF וקורונה. לגבי מחלות אחרות, מה הקשר? אז מלאריה דווקא אני חושבת שלא, כי אנחנו, האמת שזו שאלה נורא מעניינת, שאנחנו רואים איפה יש קורונה. אנחנו רואים קורונה במדינות עשירות. אנחנו לא רואים את זה במדינות עניות, יכול להיות שפשוט לא בודקים שם. אולי הם לא יודעים לבדוק. וזאת אפשרות אחת, אבל הם לא חיים שם עד גיל כזה מבוגר. זה יכול להיות, אבל גם נורא מעט, אבל תראי גם הודו. למשל, הודו זה מדינה, אולי לא מדינה עשירה, אולי לא מדינה, אבל הודו יודעת, יש שם רמת רפואה לא רעה בכלל בכלל. ואין שם כמעט קורונה. עוד אין שם. נכון. אז או שעוד אין שם, או שאין שם, או אחת התיאוריות שאני נורא רוצה לבדוק אותם, כזה מעניין אותי נורא,
זה הקטע של חיסון לשחפת. הקטע של ה-BCG. יש איזשהו, כאילו, החיסון לשחפת בעולם המערבי לא נותנים אותו. ודווקא במדינות, גם הודו, גם אפריקה, כן נותנים את זה. שאלה אם ה-BCG, שאין מה להגיד שהוא מאוד יש לו השפעה דלקתית וכו', אז נורא מעניין הקשר הזה, אם יש איזשהו קשר בין נתינת BCG ובין זה. אז זה, כאילו, זה הקשר. מה שאלת אותי, אבולה? אבולה, מה שקשור לאבולה זה התרופה גם. אז יש תרופה שקוראים לה רמדזוויר, שהיא תרופה שניסו לתת אותה לאבולה בזמנו, ומצאו, לא שהיא לא כל כך עבדה, אבל מצאו שהנוגדנים המונוקלונליים היו הרבה יותר טובים, אז עזבו אותה. ורמדזוויר היום נמצאת בהרבה מחקרים קליניים בקורונה. שוב, אנחנו לא יודעים, אני אישית די אוהבת את התרופה הזאת, אבל זה ממש לא מדעי מה שאני אומרת. כמה נתתי את זה לחולים בודדים וזה עזר לי, זה באמת לא אומר כלום. זה אנטי-מדע, אבל נדע בהמשך. אז זה הקשר בין אבולה ובין קורונה. בין קורונה ובין רמדזוויר או אבולה או מה שלא יהיה. טוב, תודה. פרופסור רגב יוחאי, אסתר מבקשת לשאול האם אחוז המתים מהמגיפה זהה או שונה בין ארצות הברית וישראל, ואם כן או אם לא, אז מה הסבר? ובכלל, למה אנחנו רואים תמונה כל כך סוערת בארצות הברית, ולמה היא מככבת בשבועות האחרונים יותר אפילו מסין בזמנו? אז אני חושבת שקודם כל אנחנו לא יודעים עדיין מה שיעורי התמותה האמיתיים, וזה אחד הנעלמים. יש מקומות שאתה יכול לראות באיטליה, שזה נראה כאילו זה 10% או יותר, או ספרד, ומקומות אחרים, כמו בישראל, שזה פחות מאחוז אחד. למה הדבר הזה? כי זה תלוי את מי אנחנו סוקרים, ומה המכנה שלנו בעצם. אנחנו מסתכלים על המונה, התמותה, שהיא די ברורה, בסין אולי, לא בוודאות, אבל בוא נאמר שבמקומות אחרים אולי אנחנו מפספסים קצת, אם לא מזהים את אלה שמתו בבית, או מתו מכל מיני סיבות אחרות שלא זיהינו, אבל את התמותה אנחנו די יודעים. השאלה היא מאיזה מכנה אנחנו לוקחים את זה. והמכנה, כשאתה מסתכל על את מי בדקו, ואז אתה אומר, אוקיי, מתוך אלה שחלו, כמה מתו, זה תלוי את מי אתה בודק. באיטליה הם בדקו רק את אלה שהיו מאוד חולים. בארץ, בהתחלה בדקנו המון, בדקנו כמעט את כל מי שחזר מסין או מזה, והבא עם איזשהו סימפטום קל, אז בדקנו אוכלוסייה אחרת לחלוטין. לכן, האחוזי תמותה זה מאוד מאוד בעייתי. מה שאנחנו כן יכולים להגיד, זה כמה חולים קשים יש פר האוכלוסייה, ולכן מאוד ברור לנו שהמגפה הייתה קשה בסין, למה? כי הם לא היו מוכנים, הם לא היו ערוכים ולא היו להם מספיק מיטות וטיפול נמרץ וכו'. באותו דבר קרה בניו יורק. שוב, אני חושבת שבהחלט יש תפקיד לזה שהייתה איזושהי שעננות, בין אם זה של הממשל, שהכל בסדר וזה לא יקרה, בין אם ה-CDC עד שהוא יתעורר ועד שבעצם הבדיקות היו מספיק מהירות. אני יודעת מאנשים, מקולגות מבוסטון, שבהתחלה בדיקה הגיעה, לקח 3 ימים עד שבכלל הם קיבלו תשובה. אז זה חלק ללא ספק מהעניין של איך מוכנים ומה שיעורי התמותה. אני חושבת שבארץ, באספקט הזה, אנחנו באמת נערכנו בזמן ומוקדם, וזה הדבר היחידי שכרגע מסביר את מה שנראה כמו שיעורי תמותה יותר נמוכים. אני שוב לא בטוחה אם בסוף כשנסתכל על הכל, יהיו שיעורי תמותה כל כך שונים. אם טיפול נמרץ לא ערוך מספיק, אז כן, יש אנשים שלא צריכים למות ומתים. אם הכל מוכן ויש מספיק מיטות של טיפול נמרץ, אז שיעורי התמותה אני מניחה שבסופו של דבר יהיו זהים בין המקומות השונים. אני חושבת שזו פונקציה של כמה מוכנים. הדוגמה אולי הכי טובה זה מה שקרה בין ניו יורק לקליפורניה. ניו יורק וקליפורניה התחילו באותו מקום, ועם אותה עלייה, קליפורניה מיד קלטו את זה, עשו סגרים, התחילו להרחיק, אנשים התחילו לעבוד בבית, וניו יורק לקח עוד זמן. ואני חושבת שזה ההבדל בין זה שהם ככה עלו, ואלה עלו בצורה יותר מתונה. אז אני חושבת שהמון זה הפונקציה של המוכנות, ומתי אתה עושה את הלוקדאון, סוגר קצת, ומתי אתה משחרר. וצריך לעשות את זה מאוד בזהירות ועם מחשבה קדימה. תגידו, יש איזה מיתוס שמסתובב שבקיץ יהיה פה יותר טוב. מה יש לנו להגיד על זה? נתפלל לזה. אף אחד לא יודע, וגם אף אחד לא יודע אם בחורף. יותר חם. גם לגבי המיתוס שבחורף יהיה יותר גרוע, אף אחד באמת לא יודע אם זה יתנהג כמו שפעת בצורה עונתית, אם זה יהיה כמו הסארס שכמו שהוא בא הוא הלך. אנחנו פשוט לא יודעים, זה time will tell. זה לא שזה, זה סארס הוא משהו שונה, זה לא ילך. אני חושבת שכן,
יש איזושהי סבירות של עונתיות, יש תפקיד, יש לה תפקיד בקורונה, יש לה תפקיד בזה, אז יכול להיות, ועוד פעם, עשו כן כמה עבודות שהסתכלו על מקומות שהן מבחינת לחות וטמפרטורה שונים, יש תחושה של העונתיות, יש איזשהו תפקיד, לא שאז זה ייבלם, אבל יכול להיות שזה יעזור לעצור, והחלק הפחות נחמד בזה, זה שככל שיש לה עונתיות תפקיד יותר גדול, כלומר, אם בקיץ יהיה יותר טוב, המשמעות היא שבחורף יהיה יותר רע. וזה החלק הפחות נחמד בזה, אבל אז לכן, בואו נראה מה יהיה, אבל סביר להניח שעוד יבואו גלים עוד אחרינו, אני מקווה שאני יותר... כל כך הרבה מודלים יש, כל אחד מראה הפוך, כל כך הרבה תיאוריות יש, כל דבר מראה הפוך. אז אני לא יודעת. מה שאפשר לקוות זה שכמו שהמדינה שלנו הגיבה מהר, ובהתחלה ביקרו קצת את ישראל, שסגרנו אותה, זה גם דרך אגב אחד מהיתרונות שלנו, אנחנו מקום שיחסית קל לסגור, יותר קל לסגור אותנו מאשר את ארצות הברית או את אירופה, זה חלק מההסבר, אבל גם שסגרנו מהר, גם שבמדינת ישראל יחסית מהר סגרו את מערכת החינוך, התחילו להטיל, הפסיקו את הכניסות, את הטיסות הנכנסות, התחילו להטיל כל מיני... measures of social distancing, ובעצם אני חושבת שאם אנחנו נדע גם אם יתחיל עוד פעם גל, לנטר מהר ולהגיב מהר, ואולי ממה שלמדנו בחודשים האחרונים, גם יותר מהר לזהות אוכלוסיות ולטרגט אוכלוסיות ספציפיות שבהן צריך לפעול מהר, אני חושבת שאנחנו יכולים ככה להתרווח טיפה. אני חושבת שגם מה שהבדל בין קליפורניה וניו יורק, זה באמת הקטע של צפיפות. הצפיפות בניו יורק, באזורים מסוימים, היא מאוד גדולה, כמו שאנחנו רואים אצלנו באזורים מסוימים, אזורים צפופים. בקליפורניה, השטחים הרבה יותר גדולים, יש יותר דיסטנס, אז אני חושבת שזה גם חשוב. שאלה מעניינת שקיבלתי מרוני, לכם פרופסוריות יקרות, מה שמתעסקות ביום-יום במניעת זיהומים ובטיפול בזיהומים, מה אתם מרגישות את השינוי בעקבות הנגיף? במה שיניתם בעבודה שלכם משהו? במה כל השתנה. צמתם במשהו? כל העולם השתנה, ממש השתנה לנו. אני חושבת, כל הקטע שאנחנו יושבות רחוק אחת מהשנייה, שאנחנו כל הזמן עם מסכות. טוב, זה קרה לכולנו, אבל ספציפית אליכם. נכון, לא, אבל אני חושבת שאצלנו זה יימשך גם, יימשך יותר זמן. אני מאוד מקווה שכל מיני הרגלים שכן, עוד פעם, יהיו הרגלים שאני מקווה שמהר מאוד ייעלמו, כמו לשמור על המרחק ושנחזור לחבק ולהיות קרובים, אבל אני כן חושבת שהתפיסה וההבנה של חיטוי ידיים, של שמירה על, בוודאי בקרב הרופאים, אני מאוד מקווה ואני חושבת שזה מאוד יעלה. המודעות לכל הנושא של זיהומים מאוד עלתה, ואני בטוחה שזה ישנה את פני המקצוע בהיבט הזה. אני גם מאוד מקווה שהקטע כולנו מחכים לחיסון, חיסון, חיסון. אני מקווה גם שההיענות של הציבור לחיסון תהיה יותר טובה למחלות אחרות, בגלל מה שקורה כרגע. יש נגיפים שגם לא היה כל כך קל למצוא להם חיסון, עם כל ה... יש HIV עדיין אין חיסון. אז נותר לקוות שבאמת יצליחו לפתח חיסון, ושהוא גם יחזיק מעמד לאורך זמן. תגידו, שאלה אחרת שמעניינת גם אותי באופן אישי, רמת הזיהומים הרגילה בבית החולים ירדה או עלתה? תלוי איפה. שאלה טובה. תלוי איפה, יש... בוא נגיד, בכל המחלקות, אז יש, אין מה להגיד, שיש פחות מושפזים, פחות... אז יש פחות זיהומים, אבל בוא נגיד שבקרב הקורונה עצמו, מאוד קשה לשמור על מניעת זיהומים, מאוד קשה, כי זה מסורבל, אי אפשר להחליף את כל הסרבלים ואת כל התלבושת בין חולה לחולה, אז כן, עושים דברים כמובן, אבל זה קשה, זה קשה, ובהחלט שיעור הזיהומים אצלם הוא גבוה יחסית. זאת אומרת, בהשוואה לזיהומי טיפול נמרץ, טרום הנגיף, אתם רואות עלייה... יותר, יותר. בטיפול נמרץ עצמו של הקורונה, כן, אבל כשאתה מסתכל על כלל הבית חולים, שוב, וצריך נורא להיזהר מכל הסטטיסטיקות האלה, ראיתי את הסטטיסטיקה של כמה פניות לרופאים יש, כמדד לבריאות, והפניות לרופאים ירדו ככה, למה הם ירדו? כי אנשים לא יוצאים. אז שוב, צריך להיזהר, אותו דבר, בית חולים הרבה יותר ריק, אז אין, אם אנחנו מסתכלים על קלוסטרידיום, על כל מיני זיהומים אחרים, יש פחות, אבל זה לא באמת כי יש פחות, אלא כי כרגע יש פחות חולים, כי פחות יש פונים, אבל כשאתה מסתכל על טיפול נמרץ והזיהומים בו, וטיפול נמרץ קורונה, שוב, בקורונה יותר קשה כרגע לשמור על זה, ולכן יש אפילו יותר.
שאלה אחרונה מהצד שלנו, לאן אנחנו הולכים מפה? שוב, אני, איך אני אומרת, אני לא נביא. אני באמת לא יודעת, אני כאילו נראה, אבל שוב, אני, וכמו שאמרתי קודם, אני לא אוהבת את כל המודלים ואת כל זה שאני, יש כל כך הרבה אופציות, אני לא יודעת, אבל נראה לי שכרגע אין מה להגיד שהמצב הוא נראה יותר טוב. הפחד כמובן שכל היציאות מהסגרים והניסיונות לחזור לחיים נורמליים עלולים לגרום שוב לעלייה. אני חוששת בהחלט שיהיה גל הבא וגל אחר כך וגל אחר כך, ואני חושבת באופן כללי שאנחנו מאוד מאוד צריכים להיזהר מהקורונות האלה ומכל מיני מוטציות בעטלפים וכו', יש הרבה הרבה זנים שונים. ואני חושבת שאנחנו מאוד צריכים ללמוד להכיר בעיקר את הנגיף הזה ולמצוא לו חיסון, זה מה שאני חושבת, זה הדבר הכי קריטי. אני, יש לי כן איזושהי ראייה, אולי כן מתוך המודלים וכל העולם שאני כן גדלתי בו, עבדתי בבוסטון עם מרק ליפשיץ, שהיום שמו סביב מאמר הסיינס הבאמת מופלא שלו בכל מקום, ואני חושבת שכן יש כמה דברים שאנחנו מבינים אותם, וזה שבמחלה מהסוג הזה, עד שאחוז מספיק גבוה של האוכלוסייה לא יהיה מחוסן, ומחוסן זה או מחוסן טבעית, כי באמת ניפגש עם זה ונקבל חיסון, מה שאנחנו עוד לא בטוחים, או כי יפותח חיסון, אז לא ניפרד מהקורונה. ומה המשמעות היא שבעצם שוב, עכשיו כשאנחנו יוצאים, יכול להיות שהיציאה תהיה, ואני מקווה שאנשים ידעו איך כן לשמור, ולא נעלה פתאום לגל נוסף גבוה, אלא אולי תהיה איזושהי ככה עלייה, זה אם אני מאוד אופטימית. אם באמת אנשים יצאו ויתחילו לחגוג, ואם הסיבות יום העצמאות או כל מיני כאלה, אז אין ספק שנראה גל גבוה. ושוב, מתישהו יגיע הגל הבא, אני מאוד מקווה שהוא יהיה לא מאוד גבוה, אבל בהחלט יש חשש, ולקראת החורף הבא, אני חושבת שחד משמעית, אם לא קודם גלים יותר קטנים, אנחנו צריכים להיות מאוד מוכנים, ואם נהיה מוכנים, אז כמו שעברנו את זה כרגע, לפחות אצלנו במדינה, באמת עברנו את הגל הראשון הזה בצורה מאוד יפה, אני חושבת, לעומת דברים שראינו בעולם, אז אני מקווה שנהיה גם שוב מוכנים, ואני בטוחה שגם בארצות הברית המוכנות עכשיו הרבה יותר גבוהה, אנשים הבינו על מה מדובר, ואני בטוחה שגם בארצות הברית לקראת הגל או הגלים הבאים, יהיה הרבה יותר מוכנות, ואנחנו נצטרך ללמוד עם לחיות עם איזושהי שגרה חדשה, שגרה של קורונה, שתימשך, אני לא יודעת, עם שנה, שנתיים, שהיא תהיה ככה קצת אחרת. אין ספק שהעולם משתנה. כן. העולם משתנה והדברים יהיו שונים עכשיו, אולי זה הזמן דווקא להזכיר את זה שלקראת החורף, אז באמת אנשים יצטרכו להתחסן כנגד שפעת ולהמשיך עם חיסוני השגרה והרפואה המונעת הרגילה, כי כל הזמן נוטים להשוות את זה לשפעת, זה ממש לא שפעת, אבל צריך לזכור שגם הגלים האלה של שפעת ותמותה ותחלואה משפעת, הם בגלל שיש חיסון, וכשיש חיסון, תארו לכם מה היה קורה אם לא היה חיסון ואנשים לא היו מתחסנים, אז אולי זו הזדמנות ככה להדגיש את החשיבות של רפואה מונעת בכלל וחיסונים לפני החורף, במיוחד לאוכלוסייה מבוגרת ולאנשים עם גורמי הסיכון. בשלב הזה נותרו לנו עוד כמה דקות ספורות, אנחנו אולי נאפשר לצופים בדרום פלורידה לשאול שאלות, אם יש עדיין דברים שלא ענינו עליהם, אז זה הזמן. מי שרוצה, אפשר לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלה. אוקיי, אז אם לא, אנחנו מזמינים אתכם לראות איתנו, לפני שניפרד סופית. שואלים, יואל, כן, כן. פשוט שאלו אתכם, דבר ראשון, תודה רבה על פאנל מלהים. אני בטוחה שזה הוסיף להרבה מאיתנו הרבה מאוד, למרות שהשאלות עדיין רבות. יש כאן המון שאלות שנשאלו דרך הצ'אט. חשבנו פשוט ש... אז אם תוכלו להתייחס לכמה מהן, אבל... לקחנו והתייחסנו חלק מהדברים דרך הצ'אט, ואם יש אפשרות נתייחס, כן, לעוד שאלות דרך הצ'אט. אז יש כאן שאלה שהופנתה על ידי אחד המכובדים בקהילה שלנו במיאמי, פיני דגן. האם התרופה המלאריה לוקוס הוכיחה את עצמה? בארצות הברית רבים מהרופאים לוקחים את התרופה בתור תרופה פרופקלטיבית, האם זה עוזר? ומדוע תקופת ההחלמה עורכת זמן כה רב? אוקיי,
אז ככה, קודם כל, לגבי התרופה שקוראים לה הידרוקסיכלורוקוויל או פלקוויניל, אנחנו לא יודעים, כמו שכל הזמן אני אומרת. זאת אומרת, יש שתי עבודות שהגיעו מצרפת, מרכז מאוד מכובד, אבל העבודות ממש לא, לא שוות לך שאני אומרת את זה. המספר נורא מוגבל של חולים, שראו שיש פחות וירוס, שזה לא אומר לנו כלום. כאילו, יש הכחדה של הווירוס מהר יותר. אנחנו עכשיו אפילו בשיבה, אנחנו נותנים טיפול כמעט רק במחקר, במסגרת מחקר, ואנחנו משווים באמת את ההידרוקסיכלורוקווין לתרופות אחרות, ואני מאוד מקווה שעוד כמה שבועות, כמה חודשים, יהיה לנו אולי תשובה על זה, כמו שאני בטוחה שבמרכזים נוספים בעולם. עכשיו, לגבי הטיפול הפרופילקטי, המניעתי, אז יש באמת מספר עבודות ש... בודקות, אנשי צוות רפואי, יש כאלה שקוראים לזה pre-exposure prophylaxis, זאת אומרת שלוקחים את זה ככה קבוע, ויש כאלה שלוקחים את זה post-exposure, זאת אומרת מישהו רופא או אחות או איש צוות רפואי שנחשף לחולה, לוקח את הטיפול הזה. אז זה גם במסגרת מחקר, ואין עדיין שום נתונים. לגבי משך המחלה, אז שוב, זה נורא תלוי. כשמדובר במחלה קלה, בדרך כלל לא נמשכת הרבה זמן, אבל החולים שנמצאים בטיפול נמרץ, אנחנו בהחלט ערים למחלה קשה ביותר, היא מתחילה כתוצאה מהנגיף עצמו, אבל בהמשך היא מערבת את מערכת החיסון, את מערכת הקרישה, היא גורמת לפגיעה בהרבה עברים, ובאמת לוקח הרבה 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 זמן באמת להירפא, אם באמת נרפאים. אולי רק אני אוסיף משהו קטן על החולים באמת וההבדל בין חולים קלים לחולים קשים. הרוב הם חולים קלים, צריך לזכור את זה. כלומר, אנחנו רואים את קצה הקרחון של החולים הנורא קשים, רוב החולים הם חולים קלים, וגם בחולים הקלים אתה רואה וריאציות שהן לא מובנות. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם פיק חום אחד, יום אחד, אחרי זה מאותו רגע כלום, אומרים, לא יודע, באמת היה כמו איזה שפעת קלה, עברתי ובזה זה נגמר. ויש כאלה שגם אין להם כמעט סימפטומים, אבל הווירוס כל הזמן אתה ממשיך לזהות ולראות שיש להם מפרישים וירוס, איזה מין כחכוך בגרון, קצת כאב גרון, כל מיני דברים, הרבה סימפטום מאוד מאפיין ומוזר, זה חוסר טעם וריח, וזה כל מה שהיה להם, ואנחנו מזהים שהיה להם את הווירוס. אז הווריאציה במחלה הזו, אני חושבת שהיא נורא נורא גדולה, וגם היא מטעטעת. מה אנחנו יודעים לגבי העברה של הווירוס בזיעה או ביחסי מין? לא ידוע. אני לא אגיד משהו על זרע, יש בדיוק על הנושא של זרע, אנחנו עכשיו עושים, מתחילים איזשהו מחקר, ובדיוק יצא איזושהי עבודה, נדמה לי 10 אנשים בסין או משהו כזה, שבדקו זרע, אבל בדקו באנשים חודש אחרי. וחודש אחרי לא מצאו. שוב, אם לא מצאו בעשרה, זה עוד לא אומר שלא מוצאים בכלל, צריך לבדוק את זה. זה גם לא אומר שזה מדבק. זה אותו דבר, למשל, בילדים קטנים יודעים שהם מפרישים בצואת הנגיף יותר זמן, ואין לנו מושג עדיין אם אפשר להידבק מזה או לא. כן, אנחנו יודעים גם שבחלב, לא שנבדקו הרבה, אבל בדקו בחלב של, בחלב אם, וגם לא מצאו את הנגיף. אני לא חושבת, זה נגיף שונה מהאבולה, מהזיקה ו-CMV. אני כאילו אופטימית. בקטע הזה אני אופטימית. נכון. שאלה שהתעסקנו בה קודם זה לגבי השפעה של סוג הדם. ראינו, כן, סיפרת לנו שסוג דם A+, שאני שמח לשאת אותו, אז סיכוי גדול יותר. זה לא הסיכוי יותר לדם לחלומת, אלא כנראה הסיכוי יותר למחלה. וגם זה כן. זה שוב, לפחות מעבודה סינית שהראתה, ויכול להיות שיש בזה משהו. יש הרבה דברים אנקדוטליים, שעוד המשמעות הרחבה שלהם עוד לא ברורה. יש שונות אזורית מאוד גדולה, למשל בעבודות בסין, עודף משקל לא הופיע כגורם סיכון, כי כולם רזים שם, מה לעשות? אצלנו כל הקשים הם שמנים. אבל אצלנו בהחלט, וגם בארצות הברית, בהחלט, גם עבודה מה-CDC וגם עבודה בניו יורק, או BCT, זה בהחלט היה גורם סיכון הגבוה ביותר. טוב, אז אנחנו יוצאים מפה ורצים מרתון. וואו, לפחות סותמים את הפה. לפני שניפרד סופית, הנה הצצה קצרה לתוכנית המקור של רביב דרוקר, שתשודר מחר בערב בערוץ 13 על שיבה. הם האנשים הכי חשובים במדינת ישראל, הסוג שאף אחד לא מתאים לדבר.
ההבדל למדינות שהצליחו ולא הצליחו זה למי היה צוות רפואי לטפל ומי לא. אנחנו נערכים לאיטליה, מקווים לסינגפור. אחד הרגעים הכי משמעותיים ודרמטיים בחיים שלנו המקצועיים. שום דבר לא הולך לפי התוכנית. לא היית בבית? חודש? לא. פסיכי לחלוטין. אנחנו ממשיכים להילחם עד הרגע האחרון. לא מוכן להתעשם. במחלה מטורפת. המקור, גיבורי הקורונה, חמישי בערוץ 13. תודה רבה לכם, חברות הפאנל העיקרות, פרופסור רב, פרופסור רגב יוחאי ודוקטור ברקאי. תודה למאזיני התוכנית פעמיים קפה ברדיו קסם 106 FM. ותודה גדולה לכם, חברות הפאנל מדרום פלורידה השמשית, על שהייתם איתנו הערב פה בשיבה. מאחלים לכם כמעט סוף שבוע נעים, תשמרו על עצמכם, אל תצאו החוצה, ואם אתם יוצאות, שימו מסכה. כל טוב ולהתראות. כל טוב. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. רוני, מרדיו 106 FM, נהדר שאת איתנו ופרסמת את זה. אנחנו גם...